שלום וצהריים טובים לכולם. ברוכים הבאים לפודקאסט קפיטליזם קשוב. אני שרית נתנאל ואני מכוונת אנשים להצלחה. אני חובשת שני כובעים מקצועיים, האחד בתחום גיוס והשמה של מנהלים ובכירים, והשני כיועצת אישית ומקצועית לאנשים שמחפשים הכוונה לקריירה, התפתחות אישית והגשמה עצמית. והיום אני ממש מתרגשת לארח כאן את צבי סטפאק. צבי, היי. היי. צבי סטפאק בן 78, הוא המייסד השותף של מיטב בית ההשקעות הגדול בישראל. יחד עם שלמה סימנובסקי הוא הקים את החברה בשנת 1979 והוביל אותה להצלחה חסרת תקדים, כשהיא מנהלת כיום נכסים בשווי של יותר מ-300 מיליארד שקלים. סטפאק אב לשלושה, שניים מהם, אבנר ורחל, עובדים כיום במיטב וממשיכים את דרכו המקצועית. מעבר לפעילותו העסקית, סטפאק הוא איש ציבור פעיל, חבר בוועד המנהל של אגודת ידידי מד"א, ובעיקר משמש כיושב ראש ארגון קפיטליזם קשוב, חברה לתועלת הציבור, ועל זה נדבר היום. אז מה מצפה לנו היום? אז ככה קודם כל נבין ביחד מה זה בעצם קפיטליזם קשוב, ואיך הוא משפיע על העולם העסקי. נדבר על איך אפשר לשלב ערכים עם רווחים, ואם זה בכלל אפשרי בעידן התחרותי של היום. נשמע מצבי דוגמאות ונקודות מהניסיון האישי שלו, במיוחד מהמיזמים והאתגרים שהוא עבר במיטב. אז צבי, צהריים טובים לך. צהריים טובים. אתה התחלת את דרכך כמורה להיסטוריה, מקצוע שהוא לכאורה שייך לעולם הרוח, ועם הזמן עשית מעבר משמעותי לעולם העסקים ולשוק ההון, תחום שכולו ממוקד בעולם החומר. איך אתה מסביר את המעבר הזה? מה הוביל אותך לעבור מעיסוק בהיסטוריה לניהול בית השקעות מוביל? והיום כשאתה עומד בראש ארגון קפיטליזם קשוב שהיא חברה לתועלת הציבור, איך אתה רואה את הקשר בין עולם העסקים לעקרונות של קפיטליזם קשוב שמחזירים גם את הרוח וגם את הערכים לתוך העשייה העסקית? אוקיי, אז יש בשאלה שלך בעצם כמה שאלות. מבחינת המעבר הראשון שעשיתי מהיסטוריה למינהל עסקים, לימודי מינהל כן, עסקים ואחר כך הקמת העסק, כן. אה, אני התעניינתי מאוד בהיסטוריה, אבל החוזק שלי היה דווקא בתחום המתמטי, אה, מהמם, משחר ילדותי כמו שאומרים. מהמם, כשאני למדתי בתיכון בליך וכשנבחנו כמו כל אחד לבגרות, אז כדי להמחיש את העניין במתמטיקה הוצאתי 9, מהמם. בהיסטוריה הוצאתי 6. אז התלמידים שלי אבל כבר קיבלו 9 ו10 כשהתחלתי את הקטע של ההוראה. כן. אז אני חושב שהבן אדם הוא לא יצור חד-ממדי, הוא יצור מורכב, הוא יכול מהמם, להתעניין בו זמנית ולאהוב בו זמנית כמה תחומים ולהצטיין יותר בתחום אחד מאשר בתחום שני, אבל עדיין להצטיין. ובסופו של דבר, המעבר הזה הוא לא כזה מעבר חד כמו שזה נראה להרבה מהמם, אנשים, והעובדה היא שאני מפיק מזה תועלת גם היום, כשאני, או בעבר, כשעסקתי דה פקטו בניהול השקעות יומיומי, מהמם, הוראת ההיסטוריה נתנה לי שני יתרונות חשובים. אחד זה עצם ההוראה, היכולת מהמם. לעמוד בפני קהל ולהרצות. אז היה היסטוריה, היום זה בעיקר שוק ההון, או קפיטליזם קשור כמובן. כן. היכולת הזו נרכשה בהרבה מאוד ניסיון כמורה להיסטוריה. אני גם הכרחתי את עצמי מגיל צעיר, לימדתי אנשים שהיו הרבה יותר מבוגרים ממני, והכרחתי את עצמי לבוא חשוף, כמו שאומרים, בצריח, בלי ניירות, בלי שום דבר עזר. התכוננתי הרבה מאוד בשנה הראשונה במיוחד מהמם, בהכנה לבגרות, והיכולת הזו עברה הלאה להרצאות, כמו שאמרתי, בשוק ההון או קפיטליזם קשור. והדבר השני הוא שהידע בהיסטוריה נותן לך מבט מאוד רחב על מהמם, תמונת העולם, וכשאתה כמנהל השקעות צריך לקבל החלטות
השקעה או הימנעות מהשקעה, אה, היכולת שלך לנתח מצבים גיאופוליטיים היא מאוד חשובה, מה שאין למנהלי השקעות, נגיד צעירים, לא יכול להיות להם פרספקטיבה יותר ארוכה, אחורנית. מהמם, הגורם הגיאופוליטי, אירועים גיאופוליטיים הם אחד הגורמים הכי משפיעים על התנהגות שוק המניות, לא רק שוק המניות, בעיקר שוק המניות, וזה עוזר מאוד במצבים, הייתי אומר, קריטיים, שאתה אהה, צריך להחליט אם אתה הולך ימינה או שמאלה, מה אתה עושה. מהמם, אז זה מהמם, לא מעבר חד כמו שזה אולי מצטייר. מהמם, לגבי החלק השני של מהמם, העיסוק בעסקים, עולם החומר, במיטב בית השקעות מול קפיטליזם קשור, אז שוב, בעיניי הדברים האלה מתחברים, אבל זה כמובן תלוי בהשקפת העולם של האדם. אני חושב מהמם, שכולנו נולדנו קודם כל בני אדם, מהמם, רק ככה אנחנו אזרחים, תושבים, מהמם, אזרחים, ורק בסוף אנחנו איש עסקים. אני לא נולדתי איש עסקים. אני לא מהמם, חושב שחשבתי אי פעם שאני אהיה איש עסקים בגיל צעיר. אז, ואני חושב שעולם העסקים היום הוא עולם מאוד דינמי, הוא עולם מאוד משפיע, וחשוב מאוד שאנשי העסקים ישמיעו את קולם בצורה אקטיבית בכל מיני נושאים, כל נושאים אזרחיים, ציבוריים, פוליטיים גם, למרות שיש בזה גם מידה מסוימת של סיכון לאנשי עסקים, אבל אני חושב שזו החובה, לא רק הזכות, זו החובה של איש עסקים להשמיע את קולו ולנסות להשפיע. מהמם. הסיפור המקסים שלך ככה ממש מחבר אותי למוטו שלי, שאני כל פעם אומרת שלכולנו יש מגוון רחב של דברים שאנחנו יודעים לעשות, ולא רק באמת את תחום אחד שבו התמקדנו. אז אתה תוכל ככה להסביר לנו, צבי, מה זה בעצם קפיטליזם קשוב, ובמה הוא שונה מהקפיטליזם המסורתי שכולנו מכירים? כן, אז יש את הקפיטליזם המסורתי הנוכחי, שכולנו, כמו שאת אומרת, מכירים. כן. אה, הקפיטליזם בעיניי זה המשטר הכלכלי הנכון, הראוי, הטוב. מהמם, ולכן אנחנו לא מתעלמים מהקפיטליזם, אנחנו קוראים לעצמנו קפיטליסטים, רק קפיטליזם או קפיטליסטים קשובים. עכשיו, מהמם, הקפיטליזם המסורתי הביא המון ברכה לאנושות, אהה, מבחינת האנאלפביתיות, מבחינת החדשנות, תחרות, מוטיבציה. אני מאוד בעד כל הדברים האלה, רפואה, התקדמות ברפואה, הארכת תוחלת החיים, לא ניכנס לכל הפרטים, אבל כן. ב-40-50 השנים האחרונות קרה משהו רע לקפיטליזם הנוכחי. הוא מהמם, הפך להיות, הוא תמיד היה, אבל הכל שאלה של מינון, אבל הוא הפך להיות הרבה יותר חמדני, הרבה יותר נצלני, מנצל חולשות אנושיות, מהמם. הכל בשם השגת הרווח. זו רווח. מטרת העל של הקפיטליזם הנוכחי. הוא יצר אי שוויון מטורף בין חלקים שונים בחברה, בין הסופר עשירים לעשירים ולמעמדות, מעמד הביניים ולמטה. הפערי שוויון גדלו דרמטית בעשרות השנים האחרונות, ולכן הקפיטליזם הקשוב הוא בעצם ניסיון, הייתי אומר, לחשב מחדש, כמו שאומרים, את המסלול של הקפיטליזם ולהציע מהמם, דרך אחרת, כי לא אפשר לדמיין את הקפיטליזם בצורה שונה מזה שהוא מתנהל היום. עכשיו, מהמם, מה אומר בעצם הקפיטליזם הקשוב? הקפיטליזם הקשוב אומר רווחים זה דבר חשוב, אין מהמם, ספק. חברה שלא מרוויחה, כנראה שלא יהיה לה זכות קיום אם היא לא מרוויחה לאורך זמן, אבל זה מהמם, לא מטרת העל של החברה. מטרת העל של החברה זה לשרת את העובדים שלה, את הלקוחות שלה, את כל מחזיקי העניין שלה. אה, כל חברה צריך שיהיה לה ייעוד, היא צריכה לקבוע את הייעוד שלה, לא את הקוד אתי, אלא את הייעוד במובן של למה היא קיימת, מה היא נועדה, מהמם, את מי היא נועדה לשרת, מה היא נועדה לשרת. אז יש חברות תרופות שיש להן מטרה ברורה, להציל חיים, או ארגון מד"א שהזכרת מקודם, שלא ארגון עסקי, אבל פועל מהמם, להצלת חיים. יש חברות שקצת יותר מורכב לקבוע להן את הייעוד, אבל זה
דבר חיוני, יש את הפרופיט שזה הרווח ויש את הפרפס שזה הייעוד. עכשיו, כדי שהייעוד לא יישאר איזה אות מתה, אלא צריך להפיח בו חיים, ומי שצריך להפיח בו חיים זה בעל השליטה או המנכ"ל, מי שמדריך את הפעילות של הארגון, הדירקטוריון כמובן מעורב בזה וכדומה. הוא צריך להיות מחובר לייעוד, וכל ההחלטות האסטרטגיות שהוא מקבל, הוא זה המנכ"ל, בעל שליטה, תלוי, צריכות להיות לאור אותו ייעוד. הוא צריך לייצר תרבות ארגונית טובה, ראויה, ממשל תאגידי נכון, שמתחשב בכל מחזיקי העניין. הוא צריך להנחיל את זה טופ דאון מלמעלה ממנו עצמו עד למטה, עד לאחרון העובדים. ויש לזה לא מעט יתרונות כשאתה מתחשב בכל מה שנקרא מחזיקי העניין שלך. מי זה מחזיקי העניין? זה בעלי המניות כמובן, העובדים, הלקוחות, הספקים, הנושים, וגם הסביבה בכללותה, הקהילה שבה העסק פועל והסביבה שבה העסק פועל. מקסים. אני ככה באמת מאוד מתחברת לזה, והנושא של קפיטליזם קשור ככה מאוד קרוב לליבי, ואני ככה מאוד סקרנית לשמוע איך הגעת לזה? מה גרם לך לרצות להצטרף? מי עוד הצטרף ליוזמה? כן, הסיפור התחיל לפני בערך 9 שנים עוד מעט. כן, הגיעה אליי אשת עסקים, דוקטור יעל אלמוג זכאי, כן, שהיא למדה, עשתה דוקטורט בארצות הברית, ושם התוודעה לארגון שנקרא Conscious Capitalism, שאנחנו תרגמנו אותו בצורה חופשית, מסיבות שונות, לקפיטליזם קשור. והיא הגיעה אליי אחרי שהיא קראה כמה דברים שכתבתי ברוח דעות מסוימות, כן, וחשבה שאני מתאים להתחבר אליה ליוזמה, והיא באה והציעה לי להצטרף. אה, הנושא של קבעים קשור הוא לא נושא קל פשוט, צריך לעכל אותו, אבל ברגע שאתה מעכל אותו, אתה מבין בדיוק על מה מדובר ומה צריך לעשות. אז לקח לנו כמה שיחות כאלה בינינו, ואז החלטתי, ובעצם יחד איתה ייסדנו את הארגון, ובמשך השנים, כולל התקופה הזו, עם הפסקות קצת, באמצע היה קשיים, קורונה, הפיכה משטרית, מה שנראה בעיניי, כן, מלחמה, כמובן כן, כל זה קצת העיק וזה, אבל עדיין הצטרפו הרבה מאוד אנשים, אנשי עסקים כמו אייל מליס, מנכ"ל תנובה לשעבר, איציק צייג שהיה מנכ"ל אוסם, עימאד תל-חמי, ערבי נוצרי מחברה גדולה מאוד שלא כל כך מוכרת בשם בבקום, מעסיקה קרוב ל4,000 איש, גם יהודים, גם ערבים, גם נוצרים, גם וואו, מוסלמים, דרוזים, נשים חרדיות, הכל. וואו, וגם רגולטורים כמו יאיר אבידן, שהיה מפקח על הבנקים, וגם יושב ראש בנק לאומי לשעבר, שפרש לפני חצי שנה בערך, שנה בעצם, חאג' יחיא סאמר, גם ערבים, ועוד, וכמובן זה לא רק אנשים, אנשי עסקים, אלא גם חברות, וואו, מיטב כמובן, אלטמן מוצרי בריאות, אה, ביג, יש את חברת הבנייה הגדולה מאוד תידר, לא ניכנס כן, עכשיו לכל השמות, אבל זה רק חלק וואו, מהשמות. ובעצם, שאלת איך הצטרפתי או למה הצטרפתי, ירד לי האסימון בעקבות כמה שיחות שניהלתי עם יעל, שבעצם זה מה שאני עושה כבר, רק לא נתתי לזה שם. כן, שאני כן, עושה במיטב, זה מאוד להתחבר למה שאני עושה. כן. וואו, זה באמת מדהים, שאפו גדול על היוזמה וההצטרפות וכל האנשים שאיתך. תודה. בשנים האחרונות אנחנו רואים את עליית הטרנד של ה-ESG, שזה השקעות שממוקדות בסביבה, בחברה, בממשל תאגידי. אתה תהיה מוכן להסביר לנו מה המשמעות של ESG ואיך הוא דומה או שונה מהעקרונות של הקפיטליזם הקשור, במיוחד ככה בכל מה שנוגע לאחריות כלפי הקהילה והסביבה בעסקים. כן, אז יש דברים דומים ל-ESG ולקבלים קשור, ויש גם שוני לא קטן, והרבה אנשים לפעמים, אני נתקל בזה, מתבלבלים ביניהם.
אהה, ESG בעצם, מה זה האותיות האלה? זה environment, סביבה, S זה social, חברה, מהמם, society, ו-G זה governance, שזה ממשל תאגידי. חיברו פה כן, שלוש אותיות מהמם, שבעצם מייצגות סוג של מחויבות של חברה, חברה עסקית, לחברה, נקרא לזה בכללותה. למשל, E, environment, סביבה, אל תזהם את הסביבה, אל תגרום נזק, אל תגרום לתחלואה מיותרת וכו' אהה, וכו'. ESG זה דבר חיובי, תופעה חיובית, אבל יש בה גם לא מעט סיכונים. קודם כל, זו תפיסה ניהולית צרה, שהמשמעות שלה בעצם שחברה עסקית צריכה מהמם, לנהל את הסיכונים שלה. למשל, סיכון של זיהום, למה היא צריכה לנהל את הסיכונים שלה? כיוון שאם היא לא תנהל, אז התקשורת, הכתובה והרשתות החברתיות והרגולטורים, כולם יעשו, יעשו איתה חשבון, כן, מהמם, והיא עלולה גם לא לשרוד בכלל אם הרגולטור יחמיר את היחס אליה בגלל שהיא מזהמת וכו'. כן, אז זו גישה שהיא גם גישה צרה, היא גישה יחסית פשטנית הייתי אומר. היא מהמם, אומרת לחברה העסקית, תסתכלי מה הסיכונים שיש לך, יש סיכונים פיננסיים, יש סיכונים תפעוליים, יש סיכונים מהמם, סביבתיים וכו', ותטפלי בהם. אוקיי. מהמם, בשביל זה לא בדיוק צריך תורה שלמה בשביל להגיד את הדבר הזה. זה מהמם, די טבעי שכל חברה תטפל בסיכונים שהיא מזהה. תקבע מה ההסתברות שהם יקרו, תקבע לא רק מה ההסתברות שהם יקרו, אלא תקבע מה יקרה אם הם יתממשו, מה יקרה לה, לא לסביבה, אלא מה יקרה לה קודם כחברה כן, עסקית, מהמם, ולכן היא צריכה לטפל בזה. כלומר, קשור כן, תפיסה ניהולית הרבה הרבה יותר רחבה, שאומרת לחברה, חברה עסקית, לפני שאת מתמודדת עם הסיכונים בחוץ, מסתכלת ומזהה את הסיכונים, מהמם, תסתכלי פנימה, תייצרי את מה שאמרתי מקודם, את התרבות הארגונית הנכונה, הראויה, מהמם, ו- ורק אחר כך תסתכלי החוצה. עכשיו, אם הגישה של ESG זה תורה של ניהול סיכונים, כמו שאמרתי, הגישה של קפיטליזם קשוב זו תורה גם יותר, הרבה יותר רחבה, וגם תורה של ניהול סיכויים ולא סיכונים. הרי מהמם, בסוף חברה רוצה לצמוח, מהמם, והפרפס שהזכרתי מקודם היו לא רק שהוא לא בא על חשבון הרווחים, אלא לגישתי הוא משביח את הרווחים ואת השווי של אותה חברה, כמה מהמם, החברה העסקית הזו שווה. אני מרבה להשוות את ה-ESG וה-KPM קשור, הממשק ביניהם, יש ממשק ביניהם כי שתיהן גישות שלוקחות אחריות על מה שהן עושות, כן, החברות העסקיות, אבל הממשק ביניהם הוא, אם ה-ESG זה הגוף, ה-KPM קשור זה הנשמה, זה הרוח, זה מהמם, מה שנותן לגוף את החיים, בלי נשמה אין לגוף תקומה כמובן. מהמם, מהמם, זה בקליפת אגוז, כמו שאומרים, כן, ההבדלים, כמובן שאפשר לדבר על עוד הרבה הבדלים, אבל זה כן. ההבדל העיקרי בין גישה ניהולית צרה של ניהול סיכונים לגישה ניהולית רחבה, הרבה יותר הוליסטית של ניהול סיכויים. וואו, מרתק ממש. אנחנו באמת מדברים פה הרבה גם על הנושא של הרווחיות, לצד ערכים כמו הקשבה ונשמה וכדומה, ואני ככה סקרנית לשמוע איך לדעתך אפשר לשמור על איזון בין רווחיות לבין מחויבות לערכים של קפיטליזם קשוב. אז אני חושב שהמילה איזון כאן היא לא מתאימה, למה? מהמם, ברגע שאומרים איזון בין משהו למשהו, אומרים כאילו, מרמזים על איזשהו ניגוד, ואיך אתה מאזן בין שני המרכיבים האלה. כן, ובעיניי זה לא איזון, אלא אחד משלים את השני. אין שום וואו, סתירה ביניהם, אין שום ניגודיות ביניהם. למה? מכיוון שהערכים, למשל, של יחס טוב לעובדים, מהמם, או ללקוחות, לא משנה, ניקח דוגמה שיחס נכון וראוי לעובדים. מהמם, הם לא עומדים בסתירה לרווחיות.
חברה עסקית שמתנהלת נכון כלפי העובדים שלה, משיגה הרבה מאוד יתרונות. אחד היתרונות הגדולים זה כמובן חיבור, engagement של העובדים לחברה העסקית, הם מחוברים, מחוברות לחברה העסקית. זה מקטין מאוד את שיעור התחלופה. ברגע שהעובדים מרוצים, החיים שלהם, גם מחוץ לעבודה, נראים אחרת. המגע שלהם עם לקוחות של החברה נראה אחרת. הלקוחות שנזקקים לשירות, בין בפגישות, בין טלפון, יכולים להרגיש את הרוח של החברה דרך אותם אנשים שנמצאים בקשר איתם, עם הלקוחות, וזה גם מחזק את המיתוג של החברה בעיני הלקוחות. זו רק דוגמה אחת, אפשר להביא הרבה מאוד כן, דוגמאות. זאת אומרת, הערכים הנכונים לא רק שלא פוגעים ברווח, הם משביחים את הרווח של וואו. החברה, גם אם לא בטווח המיידי הקצר, אז בוודאי בטווח של כמה שנים. וואו, איזה חידוד חשוב, העניין הזה שזה באמת השלמה, וזה שני פרמטרים שמשלימים אחד את השני, זה באמת ככה עושה לנו באמת הרבה סדר, ו... ואני ככה באמת שואלת למה הקפיטליזם הקשוב הוא כל כך חשוב בעיניך בעולם העסקים של היום? אם יש לך ככה איזה דוגמאות לתת. תראה, המילה הכי משמעותית בעיניי בחיים, חוץ מהמילה משמעות, עצם המשמעות שאדם צריך שיהיה לו חיים עם משמעות, ונכתבו על זה לא מעט ספרים, המילה הכי חשובה בעיניי היא אמון. קפיטליזם קשוב, למשל, לא יכול להתקיים בלי אמון. מדוע? כי אחת המטרות שלו זה לא... אחת המטרות שישרת את מחזיקי העניין, את הסטייק הולדרס, שמניתי אותם מקודם, עובדים, לקוחות, ספקים וכו'. אבל זה לא רק לשרת אותם, לשרת אותם באופן מאוזן, כי לא תמיד האינטרס של העובדים זה לפעמים מנוגד לאינטרס של בעלי המניות, שכנראה רוצים להרוויח מה שיותר. והעובדים רוצים תוספת שכר, ואם ייתנו להם תוספת שכר זה יפגע אולי ברווחיות של בעלי המניות וכו'. אז העניין כאן הוא מינון עדין ואיזון, ובלי אמון בין מחזיקי העניין בינם לבין עצמם, למשל בין ההנהלה לבין העובדים, בין בעלי המניות לבין העובדים וכו' וכו', בין הלקוחות לבין החברה, אז בלי אמון לא שווה שום דבר. אני יכול לומר לך, עכשיו, על זה מבוססים החיים העסקיים. אם אני מנהל משא ומתן עם בן אדם, שותפות, על מיזם חדש, הקמה של עסק וכו', אם אין אמון אז שום דבר לא שווה. גם זה חל על החיים המשפחתיים, בין גבר לאשתו, בין ההורים לחלוטין. לילדים וכו'. זו מילה שחוצה את כל החיים האנושיים, אפשר לומר. ואני יכול לומר לך, למשל, אני הקמתי את מיטב יחד עם שותף שלמה סימנובסקי ב-1979, הוא עדיין מחזיק היום מניות במיטב, אבל הוא כבר לא פעיל, הוא גם מבוגר ממני. כן. היו יחסי אמון מוחלטים בינינו, זאת אומרת אהה. ברמות שקשה לדמיין, אחרת העסק וואו. היה נפסק, או אחד מאיתנו היה ממשיך, והשני לא, אם לא היה יחסי אמון. אז זה הגיע לרמות שקשה באמת לדמיין את יחסי האמון, וגם כיום, למזלי, גם השותף הנוכחי יש לנו יחסי אמון מלאים. במה שעשינו אחרי המיזוג בין מיטב לבין דש, והיום אנחנו נקראים מיטב. הוא ויתר בעצם על השם דש, שאיתו הוא בא ככלה לחתונה במרכאות. ואני יכול לומר שהרבה עסקים שעשינו, בעיקר מי שהוליך עסקים חדשים בתוך מיטב ב-20 שנה האחרונות, זה הבן שלי, כן. אבנר, שהוא אחראי כן. על פיתוח עסקי וכו'. והרבה פעמים כשרכשנו חברות או עשינו מיזוג, לא משנה, בעיקר כשרכשנו חברות, באופן טבעי מתנהל משא ומתן מאוד מייגע וארוך וכו'. והיו מקרים,
אני יכול לזכור לפחות שני מקרים, אני בטוח שהיו עוד, שמיטב, כמו שאומרים, לקחה את העסקה, זאת אומרת, שהיו כמה מתחרים על העסקה נגיד, ואותו הבעלים של החברה שנמכרה, במקרה של מכירה, העדיף את מיטב, למרות שהצענו סכום יותר נמוך. וזה בזכות האמון שנבנה בין אבנר, מהצד שלנו, וואו. לבין אותו איש עסקים מהצד השני. הוא רצה לדעת שהוא מוסר את החברה שלו, מוכר, עדיין חשוב לו מה יקרה לעובדים, מה יקרה בכלל, לחברה שמנוהלת באופן שמתאים לסולם הערכים שלו, של המוכר. כן, אז אמון זה א' ב', אני כן. אתן מקרה נוסף אם יש זמן, שמתואר בספר, נקרא הספר הצהוב, Conscious Capitalism, יש ספר כזה שמסביר את עיקרי התורה, תרגמנו אותו לעברית, והוספנו פרק על חברות ישראליות בתרגום, זה יצא בהוצאת הרווארד במקור. ספר אגב, אזל כמעט לגמרי, יש אותו עדיין בחנות לא הרבה, וגם העלינו אותו עכשיו בעברית, מהדורה דיגיטלית. מדהים. אחד הסיפורים שמסופרים, וזה אחד מיני כמה לא מעטים, זה סיפור על All Foods Market, רשת מרכולים גדולה מאוד בארצות הברית, כן, שהמייסד שלה, סליחה, ג'ון מקי, הוא אחד כן. מאבות היסוד של הקפיטליזם, ה-Conscious Capitalism בארצות הברית, והוא אחד ממחברי הספר. הוא מספר שם על שיטפון, על יום מאוד מאוד גשום, ובארצות הברית, אנחנו יודעים איך זה מתנהל, גם אהה. שלגים וגם גשמים ומה לא, ומספר סיפור קצר על האירוע הזה במרכול מסוים, נדמה לי שזה היה באוסטין, טקסס, אם אני זוכר נכון, אבל זה לא כל כך חשוב. החזאים אמרו שאו-טו-טו הולכת להיות סופת שלגים עוד יותר גדולה, היו קונים במרכול, ובדיוק המכונות של הקופאיות התקלקלו, זה היה איזה תוכנה חדשה, לא חשוב, לא עבדו. כן. וכאן אנשים בלחץ, כי הם צריכים ללכת הביתה לפני שהם לא יצליחו לצאת בכלל מהמרכול. האחראית על אותו מרכול אמרה לאנשים, קחו את כל הדברים שאספתם, לכו הביתה, אל תשלמו. עכשיו, בשביל שדבר כזה יקרה, אז צריך אמון כפול. קודם כל, נכון. אמון הלקוחות, שאחר כך מן הסתם ישלמו יותר מורה. אבל קודם כל גם אמון של הבוס הגדול שיושב במרכז, בעובדים שלו, שמרגישים שלא יענישו אותם על זה, ולא יגידו להם עכשיו, הפסדתם $5,000 כי נתתם סחורה בחינם, בואו וואו. תחזירו את הכסף מהכיס האישי שלכם, שאגב זו תופעה די נפוצה בארצות הברית, זה לא איזה משהו דמיוני. מה הייתה התוצאה של כל זה? האמון הכפול הזה. חודש אחרי זה התפרסמה איזו ידיעה קטנה בעיתון מקומי באזור כן. הזה, של אחת הלקוחות שהייתה באירוע, יצאה, וציינה לשבח את ההתנהגות של וואו. האחראית במרכול וכו'. זה הפך וואו. להיות משהו ויראלי, זה הגיע לעיתונים הכי גדולים בארצות הברית, וואו. לטלוויזיה, הרשתות הארציות, לא המקומיות. כן. אז ג'ון מקי כותב, אנחנו כאן ויתרנו על $5,000, אולי חלק יצא, חלק לא משנה, אבל זכינו במהלך שכדי לשווק אותו היינו צריכים להוציא מיליונים לקבל את התעודה הזו, החיובית וואו. הזו. וואו. אז זו דוגמה שגם הבעת אמון משתלמת גם במיטב וגם במקרה הזה, ויש עוד המון דוגמאות, אבל הזמן קצר. קודם כל דוגמה מקסימה, ואין ספק שאמון פה זה באמת מילת המפתח. ואם אנחנו ככה באמת מדברים על מיטב, אני אשמח ככה לשמוע איזה ערכים מרכזיים של קפיטליזם קשוב חשוב לך ליישם במיטב, זאת אומרת איך הם באים לידי ביטוי בהחלטות האסטרטגיות של החברה. כן, אז יש כמה מילים שאני מאוד מאמין בהן.
שמבטאים ערכים. אחת המילים אמרנו עכשיו, אמון, שזה מהמם, בעיניי הכי חשוב, ויש ערכים גם כמובן נוספים, לחפש משמעות במה שאתה עושה. אתה זה בן אדם, אתה זה גם החברה העסקית, הייעוד כמובן, מהמם, ההתמדה, כושר התמדה, משמעת עצמית, חשיבה לטווח ארוך. זה אחד הדברים הבעייתיים היום בקפיטליזם הנוכחי, חשיבה לטווח קצר, תרוויח מה שיותר וכמה שיותר מהר. זה גורם להרבה מאוד עיוותים, לא ניכנס כרגע, אה, עיוותים גם למנכ"לים של החברות וגם מהמם, ללקוחות של החברות ובעיקר למשקיעים של החברות ובעלי המניות שלהם וכו'. ויש אמרה ידועה של פיטר דרוקר, מאחד מאבות תורת הניהול, שאני עוד מהמם. למדתי אותו לפני הרבה מאוד שנים במנהל עסקים, מאסטר מנהל עסקים באוניברסיטת תל אביב, כן. שאמר, תרבות ארגונית, כמובן תרבות ארגונית טובה, תרבות ארגונית אוכלת אסטרטגיה לארוחת בוקר. רוצה מהמם, לומר שאם אתה קובע אסטרטגיה עסקית, איפה אתה רוצה להיות בעוד 5 שנים, שזה החזון של החברה, לא הייעוד. יש הבדל בין הייעוד שהסברתי לבין החזון. מהמם, החזון אומר איפה אני רוצה להיות במובנים שונים בעוד 5 שנים או בעוד 10 שנים. אז תרבות ארגונית אוכלת אסטרטגיה לארוחת בוקר, וזה רוצה לומר שאם אין לך תרבות ארגונית ראויה, נכונה, אז אתה יכול לכתוב הרבה תוכניות אסטרטגיות, אתה לא תזכה להגשים אותן, מהמם, משום שלא יהיה לך מאחוריך, כמו מפקד בשדה הקרב, לא יהיה לך חיילים שיבואו אליך. וכאן, מה שמאוד חשוב, סופר חשוב, מהמם. זה שאלת על הערכים ובמיטב, זה הדוגמה כן. האישית, מתן דוגמה אישית. כי אם המנהיג של הארגון, המנכ"ל, יושב ראש, מתנהל בצורה שלא נותנת דוגמה אישית, אולי מדבר גבוהה גבוהה, אבל לא מהמם, נותן דוגמה אישית ערכית לעובדים, אז לא רק שהעובדים לא יהיו מאחוריו, העובדים יהיו נגדו. זאת אומרת, זה יפתח ציניות, יגידו, כן, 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 מדבר נכון. גבוה, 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 אבל בפועל הוא לא עושה את זה. ומתן דוגמה אישית היא מאוד חשובה לעניין הזה. אני אתן. מהמם, עכשיו, דוגמה אישית זה לא רק להגיד, אוקיי, הדלת שלי פתוחה לעובדים, אה, מהמם, מי שיש לו בעיה שיבוא אליי, היא לא רק זה של לדבר בגובה העיניים מהמם, וכולי, זה בסדר גמור, אבל זה לא הכל. מהמם, דוגמה שאני יכול להביא, זה הדוגמה של מה שהיה לנו ב-2012-2013, כשעשינו את המיזוג בין מיטב, שאני בא מהכיוון הזה, לבין דש. כן. זו הייתה שנה לא פשוטה בכלל, כי מהמם, אנחנו חתמנו על ההסכם המיזוג במרץ 2012, מהמם, אבל מכיוון שהיינו צריכים הרבה מאוד אישורים של רגולטורים לעסקה, רשות ניירות ערך, רשות שוק ההון, לא חשוב, כל מיני רגולטורים, זה לקח שנה שלמה עד שקיבלנו את האוקיי מכולם. מהמם, אפשר, לא צריך הרבה דמיון בשביל להבין שהעובדים בכל אחת משני בתי השקעות, היו 400 ו-400 פלוס מינוס בכל אחד מבתי השקעות, חרדו למה יהיה איתם. האם הם נכון. יישארו כתוצאה מהמיזוג, כי היו תפקידים מהמם, כפולים שפשוט התייתרו. לא צריך מהמם, 2 אנשים לאותו תפקיד. 2 מנכ"לים, 2 סגני מנכ"לים, לא משנה. מהמם, ואז עשינו שורה של צעדים כדי להרגיע את הרוחות, כי מהמם, באמת זה מצב לא בריא כשהוא נמשך כל כך הרבה זמן. ועשינו למשל, רק דוגמה אחת, אה, אה, ויתרנו. כשאני אומר אנחנו, זה אני, הבן שלי, המנכ"ל, אלי ברקת, השותף, ועוד, מהמם. ויתרנו על 20% מעלות השכר שלנו, וואו. אה, שגם לא הייתה גבוהה מראש, אבל ויתרנו על 20%, למרות שהאספה הכללית של בעלי המניות, אנחנו חברה ציבורית, המניות בבורסה, מהמם, כל דבר כזה אנחנו צריכים אישור של בעלי המניות. אז קיבלנו את האישור של בעלי המניות לשכר שהיה גבוה ב-20%,
מהשכר שאנחנו קבענו לעצמנו. זאת אומרת, הם נתנו לנו אישור, חצי שנה אחרי זה הורדנו את השכר שלנו, את עלות השכר וואו. יותר נכון. זה קיים עד היום, זאת אומרת, זה לא היה מהלך חד פעמי שאמרנו, טוב, נוריד עכשיו שנה ונחזיר אחר כך. לא, הורדנו, וזה נשאר עד היום אותה נוסחה, ובכסף שהתפנה מהחיסכון שנוצר, העלינו את השכר של עובדים וואו. שהשתכרו יחסית נמוך, וקבענו ששכר המינימום יותר גבוה וכו'. אז וואו. זה משמעות של דוגמה אישית, שאתה במהלך כזה קונה את הערכה של העובדים, ושוב, מדהים. זה משתרשר לעניין של אה, שיעור תחלופה נמוך, תחלופה של עובדים עולה הרבה כסף, מהמם. אתה מאבד גם ידע ארגוני בתהליך הזה של מהמם. קשה לך לגייס עובדים חדשים אם יש לך שם רע, כמובן בטח לגייס נכון. טלנטים, מהמם. קשרים, ולכן יש הרבה יתרונות לנושא של דוגמה אישית, ובסופו של דבר זה משתלם גם לך, זה חוזר אליך. יש משפט לחלוטין. באנגלית, the giver is the taker. מי שנותן הוא גם זה שמקבל. וזה מאוד לחלוטין. נכון גם מבחינה נפשית נקרא לזה, וגם מהמם. גם מבחינה עסקית, אני מאוד מאמין בזה. לכן אני אומר, אין מה לאזן בין הפרופיט לבין הערכים, זה מהמם. הולך ביחד. זה באמת מדהים לראות איך אתה walk the talk ממש, גם בערכים בתוך מיטב, גם בהשקעות הספציפיות, באמת מהווה דוגמה ומודל וזה מקסים. איך אתה בעצם מעודד את העובדים שלך להיות שותפים פעילים בקידום של הקפיטליזם הקשוב? אם יש איזשהו ככה סיפור אישי שתרצה לשתף, עם איזו השפעה שהייתה לך על האנשים ככה בסביבה שלך. תראה, קודם כל, עצם מתן דוגמה אישית, לא רק שלי, גם של מהמם. הבן שלי, גם של המנכ"ל, זה לא שרק אני שותף למהלכים האלה של מתן דוגמה אישית. כן. זה בעצמו כבר סוג של, נקרא לזה, חינוך של דור צעיר, בסדר? מהמם. עכשיו, בנוסף לזה, אה, במסגרת קפיטליזם הקשוב, הארגון שלנו, התנועה שלנו, אנחנו עושים קורסים. מהמם. עשינו עד וואו, עכשיו 7 או 8 מחזורים. בכל מחזור כזה השתתפו גם עובדים ממיטב. איזה לא יופי. הרבה, יש לנו ביחד היום 1,000 עובדים, אז ברור שלא הרבה יכולים לעבור את הסדנאות, אבל סדנאות או נכון. קורסים, מהמם. זה הקורסים די עמוסים, מהמם. והיום אנחנו עושים גם קורס, כבר סיימנו קורס עכשיו במכללת אונו, מהמם. לסטודנטים, ומקווה מאוד שבשנה הבאה יהיה לנו גם קורס באוניברסיטת תל אביב, זה מתקדם בינתיים יפה. איזה יופי. בכלל אני רוצה להנחיל את זה לכל הדור הצעיר, לא רק לעובדים של מיתר, כי היום בלימודי כלכלה לומדים על הקפיטליזם בעיקר מה שקיים היום, ובשבילי זה מהמם. לא דוגמה טובה, ההפך. עכשיו, אז חלק מההיכרות של העובדים עם קפיטליזם קשוב והעקרונות שלו באים דרך ההשתתפות באותם קורסים או סדנאות שאנחנו מקיימים מעת לעת, וחלק מזה גם, אנחנו למשל מוציאים דוח שנקרא דוח ESG אמנם, מהמם. תאגידי ESG, אנחנו משלבים בדוח, זה חוברת של כמה, אני חושב 60-70 עמודים, מהמם. פעם בשנתיים, אה, מוציאים דוח שכולל גם את ה-E, גם את ה-S, גם את ה-G, אבל כולל מהמם. גם את העקרונות של קפיטליזם קשוב ואיך הם מיושמים, אה, מיושמים במיטב. מעבר לזה, יש את הספר שכתבתי, עולם ההשקעות שלי, שיש בו מהמם. פרק על קפיטליזם קשוב, כן. ויש לו גם פרק, מיד מהמם. אחרי הפרק הזה, על מיטב ואיך היא מחוברת ב-DNA שלה לקפיטליזם קשור, וכל עובד חדש מקבל את הספר. כמובן מהמם. איזה שלא יופי. כולם קוראים אותו מן מהמם. הסתם, אבל יש להם את זה. וגם בכל מיני אירועים של חברה, עשינו למשל לפני 6 שנים, כמה זה היה? 5 שנים, באוקטובר מהמם. 2019, עשינו
כנס 40 שנה למיטב של כל העובדים ובני המשפחות שלהם. וואו. אז גם שם, בנאום הסיכום שלי, אפשר להגיד, דיברתי על כל נושא להיות בן אדם, הערכים, זה מה מדהים. שחשוב, אלה הדברים החשובים בחיים. אז זה גם דברים כתובים, גם דברים מילוליים, נקרא לזה ככה, וגם דברים אפילו לא מילוליים. פשוט בהחלט. מתן דוגמה. זה נשמע כמו זכות גדולה לעבוד אצלכם, ואני גם ככה קראתי את הספר שלך, עולם ההשקעות שלי, ובאמת בפרקים 12 ו-13 אתה ככה מדבר על הקפיטליזם הקשוב, ומה נכון. התובנות המרכזיות שלך ככה במהלך 4 עשורים בשוק ההון? אם יש ככה באמת איזה 3-4 נקודות מרכזיות שאתה רוצה לסכם לנו אותן. כן, זה מתחלק בעצם. יש תובנות שקשורות לעולם ההשקעות. אני הייתי מנהל ההשקעות הראשי, ניהלתי את ההשקעות בפועל, היו לי כמובן עובדים. כשהחברה הייתה קטנה, אז כמובן המשקל שלי היה הרבה יותר דומיננטי מן הסתם. הכרתי כל עובד, ראיינתי כל עובד חדש וכולי. והייתי גם מנכ"ל, אז קיבלתי החלטות גם ניהוליות. עכשיו, אז בעולם ההשקעות, התובנות בצד של שוק ההון נקרא לזה, כן. נדבר על החלק הראשון, התובנות העיקריות שלי הן, אחד, אה, יותר חשוב לדעת מה לא לעשות מאשר מה כן לעשות. מהמם. זאת אומרת, אנחנו נתקלים בהרבה מאוד מקרים, וגם לאחרונה, של כל מיני הונאות ורמאויות והבטחות שווא שנותנים לאנשים, ואנשים מתפתים לתת את הכסף שלהם לשרלטנים נוכלים מכל מיני סוגים. אז מהמם. מאוד חשוב הנושא של אוריינות פיננסית, של מהמם. הכרה בסיסית, אבל זה לא בהכרח אומר שכל אחד צריך לדעת מה ההבדל בין המניה הזו למניה הזו, מהמם. ואיך מנתחים את השווי של חברה כזו מול חברה כזו. לא, זה חשוב, אבל לא לכל אחד, וזה לא מעניין כל אחד גם. מה שחשוב יותר זה לא ליפול למלכודות של אנשים שמבטיחים לך הבטחות מהמם. ו... ולהתגבר על היצר, ואני יכול להבטיח ולומר שיש גם אנשים, כולל עורכי דין, כולל רואי מהמם. חשבון, שנופלים בפח הזה, כי תאוות הבצע מעבירה אותם על דעתם. אז מהמם. דבר ראשון, אוריינות פיננסית בסיסית, שאומרת, קודם כל, תיזהר מאורות אדומים, מהמם. ואל תלך שולל אחרי אנשים שהם חלקלקי לשון ובעלי כריזמה. מהמם. אז זה דבר אחד. דבר שני, מבחינת עצם הפעילות בשוק ההון, מהמם. הראייה שלי היא לפעול, הראייה שלי לגבי איך צריך לפעול בשוק ההון, מהמם. אז התפיסה שלי היא לפעול כנגד המגמה. לא עם המגמה, אלא נגד המגמה. כלומר, כשהשווקים יורדים חזק, ולפי הניתוח שלי אין לזה הצדקה, זה תוצאה של פאניקה, תוצאה של כל מיני דברים שיחלפו, מהמם. אז תקנה את המניות, אל תחשוש, מהמם. ותדע להסביר ללקוחות שלך, כי עיקר הלחץ בא מהלקוחות, מה פתאום אתה קונה לי מניות, הכל יורד וכולי. לא, אתה צריך לדעת מהמם. להיות עם הרבה משמעת עצמית, עם הרבה חוסן, ולהסביר לקוחות למה אתה עושה, ומי שלא לא שלם עם זה, בסדר, אז מהמם. שלא יהיה לקוח שלך, אין מה לעשות. מהמם. וגם בתקופה הפוכה של אופוריה בשוק ההון, למכור מניות, שכולם חושבים במונחים האלה, זה בעצם די, מה שאני אומר, די חיקוי של הגישה של וורן באפט. מהמם. עכשיו, יש תקופות שצריך לפעול עם המגמה, זה לא שתמיד תחכה כמה שנים שהשוק ירד חזק ואז תקנה, או תחכה כמה כן. שנים שהשוק ירד חזק ואז תמכור. יש אמירה באנגלית, The trend is your friend, המגמה היא הידידה שלך, תזרום, מהמם. השוק מהמם. קולט, תצטרף. אז יש תקופות כן. שזה נכון, ויש מהמם. תקופות שההפך הוא נכון, שאתה צריך לפעול נגד המגמה. עכשיו, לגבי תובנות שהן קשורות אולי בעולם ההשקעות, אבל הן לא השקעות פרופר,
מהמם, אז הייתי אומר, שוב, מתחבר לכל הדברים שדיברנו עד עכשיו. אמון, אמון, אמון. זאת אומרת, מהמם, המפתח לקשר עם לקוחות זה אמון. אמון במה? אמון במקצועיות שלך, אמון בשירות שאתה נותן להם, שביעות רצון, ואמון בך כבן אדם ישר והוגן. ושוק ההון, מה לעשות, וגם שוק הנדל"ן, לא כולם מל"ו צדיקים, מהמם. אז לכן אמרתי שגם צריך להיזהר, גם כתבתי על זה בזמנו כן. מאמר של מורות אדומים, לא מהמם, חשוב. והדבר הנוסף, החשוב מאוד, גם מתחבר לדברים שאמרתי מקודם, זה מהמם, התובנה של חשיבה לטווח ארוך. אתה בונה קשר עם לקוח לטווח ארוך, אתה בונה קשר עם עובדים לטווח ארוך, אתה בונה קשר עם ספקים לטווח ארוך, אתה לא מחליף ספק בספק רק בגלל שההוא יצא לך אה, מהמם. 3% פחות כן. ממה שאתה משלם. אם אתה מרוצה מהספק שלך, אה, יצירת קשר הדוק עם העובדים לאורך זמן, כמו שאמרתי וכולי, כי בסוף זה משתלם, זה מהמם. פשוט משתלם. החשיבה לטווח ארוך, במקום חשיבה לטווח קצר, היא מאוד משתלמת לכל חברה עסקית שמתנהגת ככה. רק מה, יש מנכ"לים שרוצים להרוויח עכשיו ומהר, כי יש להם אופציות למניות, והם מהמם. ירוויחו אם הם יראו רווח יותר גדול, ואם הם לא יראו חס וחלילה, אלא יראו רווח יותר קטן, אז המניה תרד, והם לא יצליחו לממש את האופציות שלהם, ועוד ועוד ועוד. וואו, איזה תובנות חשובות ומעניינות. פשוט אני לומדת כל כך הרבה בשיחה הזאת איתך, תענוג לשמוע. צבי, מה אתה חושב שככה, אם אנחנו מדברים על דירקטוריונים בחברות, מה התפקיד שלהם? איך הם יכולים לקדם את הערכים של קפיטליזם קשוב בחברות שהם מפקחים עליהם? כן, דירקטוריונים, מה התפקיד של דירקטוריון בכל חברה עסקית, בוודאי בחברה ציבורית? אחד, זה לכוון את הפעילות של החברה מבחינה אסטרטגית, מהמם, לאן היא רוצה ללכת, לאן היא רוצה להגיע וכולי, זה דבר אחד. לכוון את ההנהלה להשגת יעדים מסוימים, ושניים, לבקר את ההנהלה ולפקח עליה שאכן היא פועלת נכון להגשמת מהמם, אותם יעדים, ואם היא לא פועלת נכון אז להסיק את המסקנות או לשנות כיוון או לא משנה מה. בהקשר של קווים קשור, התפקיד של הדירקטוריון הוא פשוט לייצר את התרבות הארגונית באמצעות ההנהלה. מהמם, הוא צריך בעצמו להתנהל, הדירקטוריון, קוד תאגידי, ממשל תאגידי מוקפד, בהרבה מאוד הקשרים יש גיוון מגדרי, יש כל מיני נושאים לא ניכנס אליהם, והוא צריך, אז קודם כל הוא צריך לעבוד דוגמה אישית בהתנהלות שלו. מהמם, שנית, הוא צריך לדאוג שההנהלה, הוא לא נמצא בשטח, הוא מתכנס אחת לחודש וחצי, חודשיים, תלוי. מי שנמצא בשטח זה הנהלה, הוא צריך לוודא שאם תפיסת העולם של החברה היא קפיטליזם קשור, אז תראו לי בהנהלה, אתם המנהלים, שאתם פועלים בהתאם ואתם מקבלים את ההחלטות בהתאם לעקרונות שקבלים קשור. אתם לא דופקים את העובדים בשכר כדי להעלות את התמריץ של, את התמורה של בעלי המניות וכולי וכולי, רק בתור דוגמה. אז מהמם. זה בעיקרון התפקיד שלו. הוא קצת פסיבי, כי ההנהלה צריכה להיות זו שאקטיבית, אבל הוא צריך לפקח שאכן הדברים נעשים ברוח הקווים הקשור. מהמם. וככה באמת אנחנו מדברים על אתגרים מאוד גדולים בתוך כל התהליך הזה של הטמעת עקרונות של קפיטליזם קשוב. אתה יכול ככה להגיד לנו ככה מתוך הניסיון שלך, מה האתגרים הגדולים ביותר בניסיון הזה להטמיע את הערכים ואת העקרונות של קפיטליזם קשוב בתוך חברה? כן, זה מאוד, קודם כל זה מאוד לא פשוט, כי אתה מהמם, בעצם רוצה לשנות את האופן שבו העולם העסקי מתנהל, וזה לא דבר שמהיום להיום הולך לקרות.
אני מהמם, מסתכל על זה שוב, כמרתון לטווח ארוך, זה לא הולך לקרות מחר בבוקר. זה שינוי של הלך רוח מחשבתי. עכשיו, כשאני נפגש עם מנכ"לים, או בעלי שליטה, או דירקטוריונים, מהמם, אני נתקל בכל מיני תופעות. כל מיני, למשל, יש כאלה שחושבים שהם כבר שם בכלל. אתה לא מהמם, מחדש להם כלום. אבל זה המקרה שבו מתבלבלים בין ESG, מהמם, שחברות עושות, נניח שהן עושות את זה היטב, לבין קבעים קשוב, שזה לא אותו דבר. או יש כאלה שחושבים שאם הם תורמים לנערים בסיכון, אז מהמם, יצאו ידי חובתם והם קפיטליזם מהמם, קשובים. אין לזה קשר. מהמם, לפילנתרופיה אין קשר. פילנתרופיה היא חשובה, היא חיובית, אבל מהמם, אין לזה קשר ישיר לקפיטליזם קשוב. עכשיו, אם אתה בא למנכ"ל או בעל שליטה שכן מחובר ל- לעניין הזה, מבין מה ההבדל בין זה ל-ESG, וכן מחובר למה שאתה מהמם, אומר לו על ייעוד ומחזיקי עניין וכל הדברים האלה, אז הוא צריך גם את הגיבוי של הדירקטוריון. לא יכול לפעול מהמם, על דעת עצמו הכל, כן? כמו שאמרתי, הדירקטוריון אמור לכוון את הפעילות של החברה העסקית. הוא צריך את מהמם, התמיכה של בעל השליטה. מהמם, עכשיו, אז אה, עכשיו ככה, אם הוא מחובר, הוא עדיין, ונגיד שהוא מקבל את התמיכה, הוא עדיין יש לו את העניין הזה שנגיד באת אליו כשהוא כבר בשנה השלישית בתפקיד, הוא בא ואומר לך, תשמע, אתה יודע, מנכ"ל לא נשאר לנצח, הוא עוד שנתיים, עוד שלוש, אני אשאר מהמם, פה בתפקיד. אם אני אתחיל עכשיו לשנות את התרבות הארגונית של החברה, אה, אני לא אהיה זה שיהנה מהתוצאות העסקיות. אתה בא מספר לי, אתה זה אני, צבי, מספר לי שישתלם לך, אבל זה ישתלם אולי כן לחברה, מהמם, מהמם, כך לי, זה אולי ישתלם לתגמול של המנכ"ל שיבוא אחריי בכלל, כי בכל זאת, זה תהליכי שינוי שמעוררים התנגדות, דורשים זמן, יכולים לעורר התנגדות בקרב מהמם, העובדים, שהתרגלו לסוג אחר של תרבות ארגונית וכולי. עכשיו, חלק מהחסמים הם גם שאתה פוגש מנכ"לים שהם בגילאי 65-70 פלוס, מהמם, הם כבר התרגלו לדפוס עבודה מסוים, מהמם, ועכשיו אתה בא ומספר להם משהו חדש, מהמם. לא כולם יש להם את הגמישות המחשבתית הזו, הם אומרים לך במילים עדינות, מה באת לבלבל לי את המוח כאן עם דברים חדשים. אז זה רק, נתתי שלוש דוגמאות אני חושב של כן. חסמים, אני יכול מהמם, להגיד לך שיש עוד, יש לי מהמם, בכתיבה, דברים שכתבתי של 30 אתגרים והתנגדויות מהמם, וחסמים לגישה הזו, אבל אני מאוד מאמין בה, אני חושב שמה מהמם. שצריך לקרות בסוף קורה. נכון. ואיך זה מתכתב עם, נגיד עם חברות ציבוריות שנסחרות בבורסה ומצופות ככה לשקיפות ולרווחיות גבוהה, איך מתמודדים עם חברות כאלו? את צודקת, זה הרבה יותר מסובך מאשר בחברות פרטיות. למשל, חברה פרטית, במיוחד חברה פרטית שהיא משפחתית, והרבה חברות מהמם, פרטיות בהגדרה הן חברות משפחתיות, לא כולן, הרבה יותר קל. יש בעיות גם בחברות משפחתיות, אבל אם התרבות הארגונית היא מתאימה, אז קל מהמם, להעביר אותה גם מדור לדור, עם כל הבעייתיות שידועה בחברות משפחתיות. מהמם, חברות משפחתיות גם חושבות לטווח ארוך, מטבע הדברים, ולכן לפי כל מחקר, חברות משפחתיות משיגות תשואה יותר גבוהה מאשר חברות ציבוריות או פרטיות אחרות שאינן חברות משפחתיות. חברות ציבוריות זה הרבה יותר מורכב, כי אתה חשוף, כמו שאומרים, בצריח. כל מהלך שאתה מהמם, עושה יכול לעורר ביקורת. הביקורת יכולה לבוא, למשל, מבעלי מניות, מהתקשורת. הרווחת הרבעון הזה פחות, כי השקעת יותר במשהו שנוגע לרווחת העובדים, נגיד, או השקעת יותר במו"פ, מחקר פיתוח, שאתה חושב לטווח ארוך, אז ברור שהתוצאה העסקית שלך באותו רבעון כנראה תראה
רווח קטן יותר, אולי הפסד מהמם, אפילו, מהמם. ואז אתה חשוף לביקורת. זאת אומרת, מה שבחברה פרטית לא צריכה לתת דין וחשבון לאף אחד חוץ מאשר לבעלי המניות שבאים מאותו, מאותה כן. משפחה נקרא לזה. מהמם. גם שם אז איך יכולה ככה להיות באמת, בעיה, אבל זה לא בקנה מידה דומה, כי כאן זה כן. חשוף גם לתקשורת. מהמם. אתה יכול לצאת כמנכ"ל, להצטייר כמנכ"ל לא מוצלח וכולי. אז נכון, אז זה קשה יותר. עדיין אפשר לעשות את אפשרי, זה, כן. אבל התנאי הוא שיש גיבוי למנכ"ל של מהמם. בעל השליטה ושל מהמם. הדירקטור. אם אין, אז שום דבר לא יעבוד. אז איך אנחנו באמת יכולים לשכנע חברות אחרות לאמץ את הערכים האלה של קפיטליזם קשוב? נורא פשוט. כל מה שאמרתי עד עכשיו, אמרתי ערכים, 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 המון, המון, המון. אה, אין שום סתירה בין אימוץ ערכים בסיסיים ראויים לבין רווחיות. אז אתה מראה להם, למשל, בדוגמה שהזכרתי אותה בעקיפין, מהמם. שאם אתה מתנהג נכון, יש כאן את הגזר והמקל. אם אתה מהמם. מתנהל נכון, התחלופה של העובדים תהיה הרבה יותר נמוכה, כן? כי אתה מתנהל נכון כלפי העובדים. אני יכול להגיד לך שבמיטב למשל, יש הרבה עובדים שעובדים מהמם. 25-30 שנה, כולל המזכירה שלי, שעוד כמה, לא הרבה זמן, כן. 30 שנה היו, וואו. ועוד דוגמאות אחרות לא חשוב. אתה כן. לא מאבד טלנטים, אתה לא מאבד ידע ארגוני. זה לא מהמם. שאין תחלופה, ברור שיש תחלופה, תמיד יש תחלופה מסיבות שונות, אבל כן. תחלופה הרבה יותר נמוכה, ויותר קל לך לגייס אנשים מבחוץ. זה מהמם. הגזר, דוגמה לגזר, שמראה למה כדאי להתנהל מהמם. בסגנון קפיטליזם קשור. אני יכול להביא עוד דוגמאות, המותג, מהמם. לקוחות, איך אתה נתפס בין לקוחות, לא ניכנס עכשיו לכל העניין. כן. כן. המקל זה אותן חברות שמתנהלות בצורה לא טובה, לא נכונה, בסגנון הקפיטליזם הנוכחי, המסורתי, ואני יכול להביא 1,001 דוגמאות, החל מבואינג, שהייתה פעם ספינת הדגל של העולם העסקי האמריקאי, והיום היא מהמם. בהידרדרות מתמשכת עד כדי כך שהתחילו לדבר על האפשרות שהיא תתחסל. זה לא יקרה כנראה, אבל עצם העובדה הזו. למה? כי היא בגדה באמון של הלקוחות שלה. היא ייצרה מהמם. מטוסים בידיעה מהמם. שהם לא בטוחים ב100%, היא מיהרה להוציא את המטוסים לשוק כדי להשיג יתרון תחרותי, ושילמה על זה מחיר כבד מאוד, גם הדירקטורים בחברה שקיבלו החלטות, גם המנכ"ל, you name it, מהמם. מהמם. המיתוג שלה בעיניה, והרגולטורים שנתנו לה מקודם יד חופשית כי נתנו בה אמון, עשו סיבוב פרסה של 180 מעלות והיום מקפידים על כל תג ותא וכל תנועה שלה. או דוגמה אולי עוד יותר כואבת, לא אולי, יותר כואבת, מהמם. משפחת סקלר בתחום התרופות, שבמקום מהמם. להציל חיים, חירבה חיים על ידי משככי כאבים. מהמם. והאימפריה הזו, ברגע שהתברר שיותר מחצי מיליון אמריקאים מתו ממנות גדושות של משככי כאבים שהם גרמו, שהתרופות האלה גרמו להם להתמכר, וידעו את זה, זה לא שמי שייצר את זה לא ידע את זה. אז היום האימפריה הזו קרסה. זה לא שצריך לרחם על המשפחה הזו, יש לה מהמם. מספיק נכסים, אבל היא איבדה הרבה מאוד מהעניין. וואו. צבי, איך לדעתך ייראה עולם העסקים בעוד 10 שנים? האם קפיטליזם קשוב לדעתך יהפוך לנורמה, או שעדיין יהיו ככה אתגרים גדולים להתגבר עליהם? כמו שאמרתי, זה מרתון לטווח ארוך, הוא לא יהפוך לנורמה, מהמם. הלוואי. אני חושב שאשמח, אבל לא נראה לי שהוא יהפוך לנורמה, אבל אני חושב שיהיו יותר חברות קשובות, ואני רואה את זה גם בישראל. בישראל בכלל המצב הוא לא טוב, אבל הוא יחסית יותר טוב מאשר נגיד בארצות הברית. אז יהיו יותר חברות קשובות, יש לנו גם פורום עסקים קשובים, שאנחנו מכנסים מהמם. אותו אחת לכמה חודשים, שחברות קשובות עם עבודת צוות, שולחנות עגולים, הרצאות וכולי. ואני מדהים. רואה שיש כל הזמן הצטרפות, מהמם. בדרך עוד ארוכה מהמם. אבל להגשים.
יישארו אתגרים, אבל יהיה יותר, אני חושב שבעוד 10 שנים יהיה יותר קל לשכנע, כי יהיו כבר דוגמאות של הצלחות של חברות שהתנהלו בצורה קשובה, מול דוגמאות של כישלונות של חברות שהתנהגו הפוך מזה. יש תקווה. כן. וככה באמת לסיום, צבי, מה המסר העיקרי בנוגע לחשיבות של קפיטליזם קשוב שתרצה להעביר למנהלים, למשקיעים, לחברות ששומעים אותנו היום? מה תרצה שהם ייקחו מכאן? אה, אני חושב שבצורה הכי פשוטה, אה, אם אתם כחברה עסקית, אתה המנכ"ל, אתם הדירקטורים, אתם ההנהלה של החברה, מהמם, תתנהלו באופן נכון, לפי עקרונות הקפיטליזם הקשוב, שזה אומר בעיקר התנהגות, תרבות ארגונית ראויה והתייחסות מאוזנת לכל מחזיקי העניין, תתנהלו נכון, תתנהלו בקוד של יושרה, בקוד של אמון, אה, ה- ה- תחשבו לטווח ארוך, התוצאות מהמם, יגיעו. אז אני יודע שלישראלים, הישראלים לא מצטיינים בסבלנות, מהמם. רוצים שהכל יקרה מהר מהר מהר. אגב, גם אני, אבל לא בתחום הזה. אה, גם אני יכול להיות קצר סבלנות בסיטואציות מסוימות, אבל בהסתכלות, נקרא לזה העסקית, האנושית, אהה, ההסתכלות לטווח ארוך היא חיונית, ולכל חברה עסקית יש תקופות טובות, תקופות משבריות ולא טובות, אבל יש ups and downs, אין מה לעשות, מסיבות שקשורות בהחלטות שגויות שלנו, מסיבות חיצוניות, אקסוגניות, אבל אם תתנהלו נכון, התוצאות יגיעו. וואו, מסר חזק. תודה. צבי, תודה. באמת ככה, היה לי העונג לארח אותך כאן. השיחה איתך הייתה מרתקת, למדתי כל כך הרבה מהשיחה הזאת. היכולת שלך ככה לשלב בין הניסיון העשיר שלך בשוק ההון לחזון שהוא כל כך עמוק של שינוי חברתי, היא באמת כל כך ייחודית, ואני בטוחה שהמסרים שלך יגיעו להרבה אנשים ויעזרו להם לחשוב מחדש על התפקיד שלהם בעולם העסקים, ועל איך לשלב רווחיות עם ערכים והשפעה חיובית על החברה ועל הסביבה. אתה בהחלט מהווה השראה עבורנו, ותודה רבה רבה לך ששיתפת אותנו בידע שלך ובחוכמה שלך. היה לי עונג גדול. תודה, תודה רבה. גבי. תודה רבה. תודה.